اما زجان بخدر وريم ازاي زي زي مز زي زي مزجان اما نور تي مزجان بخدر وريم سنه لما بر لو استوبت يا تم سيت دم كم ما بر اخي لي مزجان ما بر انت بس ما بر كم ما بر كاني لو بيس تاني ما بتكرا ما بر لي مزجان لا ما لو تصب مزجان لا ما اخي تصخي مش ما بر اخوتي ما 359 شيكل اخي كل الركبه بيس انت تضحك نو تضحك اخي هنا זה המסגן. זה המסגן לחדר שלנו, רינו. אין פה יותר רבור חוץ מזה? זה המסגן, אתה ישן פה, אתה רואה, זה הקרית, אתה שם פה את הראש, זורק עליך. חרת, נו. לא חרת, אחי. איפה אתה רואה פה מסגן? זה? רואים שאתה כבר מבין עניין. אז המסגן הותקן פה, המסגן הותקן בחדר החצה, והוא עושה לנו זריקה, כאן שזורקת לנו גם לחדר הרונות, החלל של החדר רואים. אבל למה פה מובן מאליו שעשינו לחדר רונות, כי זה חלל אחד. open space. בגלל שזה חלל open space, אז אנחנו לא רוצים שהחדר הרונות יגנוב מאיתנו מזוג, אז אנחנו ממזגים בו זמנית את שתי המקומות. אין סיכוי שבחדר גדול ממזגים רק חלל אחד. חייב לעשות פיזור של אוויר, אחרת אנחנו לא מנצלים את היעילות של המזגן, נכון?